מה אנחנו עושים איתם, והבעיה היא לאתר את האופרטורים שמייצגים גדלים מדידים. וכאן התקלנו בשני דברים מעניינים כשעוסקים באופרטורים בניגוד לפיזיקה קלאסית. א', האופרטורים אינם חילופיים, ואז אנחנו נראה בהמשך שאם האופרטורים מתחלפים ביניהם, אם יחס החילוף הזה שווה לאפס, במקרה הזה אפשר למצוא פונקציות עצמיות, מערכת שלמה של פונקציות עצמיות שהן בעת ובעונה אחת פונקציות עצמיות של שני האופרטורים. זה בלתי אפשרי אם האופרטורים לא מתחלפים. אופרטורים מתחלפים ביניהם כאשר זה שווה לאפס, אומרים שהאופרטורים מתחלפים ביניהם. כאשר היחס החילוף שונה מאפס, או כש-AB שונה מ-BA, האופרטורים אינם חילופיים. מתברר שעבור אופרטורים שהם אינם חילופיים, אנחנו נוכיח משפט מתמטי, לא כרגע, עבור אופרטורים שהם אינם חילופיים, לא ניתן למצוא מערכת שלמה של פונקציות עצמיות, שבעת עובנה אחת הן פונקציות עצמיות של שני האופרטורים. במקרה של תנה ואנרגיה, אנחנו ראינו שיחס החילוף במקרה הזה הוא P ו-E, במקרה הזה של חלקיק חופשי, אני רוצה את P בריבוע חלקי 2M. כמובן שיחס החילוף הזה, זה האנרגיה במקרה של חלקיק חופשי, האופרטור P והאופרטור P בריבוע. למשל, אתם יכולים לראות, מכיוון שזה לא משנה אם אנחנו נכתוב D לפי DX כפול D בריבוע, DX בריבוע, זה שווה גם כן ל-D בריבוע, DX בריבוע, D לפי DX. ולכן אתם יכולים לעשות את התרגיל ולראות שיחס החילוף הזה שווה לאפס. ולכן אנחנו ראינו דוגמה פרטית שהפונקציות העצמיות של חלקיק חופשי, של אופרטור האנרגיה עבור חלקיק חופשי ועבור אתנה, הן אותן פונקציות עצמיות. אפשר לבחור פונקציות עצמיות של P ו-E עבור חלקיק חופשי בעת ובעונה אחת. זה לא ניתן לעשות בדרך כלל עבור חלקיק לא חופשי, עבור חלקיק שנמצא בפוטנציאל. אני רוצה להראות לכם שאם החלקיק נמצא בפוטנציאל, מה קורה אז אם הפוטנציאל הוא לא טריוויאלי, אם הפוטנציאל הוא לא קונסטנטה, קונסטנטה אינה מעניינת אותנו, אמרנו במשוואת שרדינגר, וגם כן בחוקי ניוטון, פוטנציאל קונסטנטה לא מעניין, כי הכוח הוא הנגזרת של הפוטנציאל, ולכן תוסיפו לפוטנציאל קונסטנטה, זה לא משנה את החוק השני של ניוטון, ולכן עבור חלקיקים שנעים בפוטנציאל שונה מאפס, אני רוצה רק את זה להראות לכם שיחס החילוף שונה מאפס, ואז במקרה הזה עבור חלקיק לא חופשי, אנחנו נראה משפט כללי, שאי אפשר לבנות מערכת שלמה של פונקציות עצמיות, או של פונקציות שהן בעת ובעונה אחת, פונקציות עצמיות גם של האופרטור A וגם של האופרטור B. ובכן, נחשב רק את יחס החילוף למקרה הבא, ל-P בריבוע, פלוס, למקרה הכללי יותר, פלוס V של X, Y ו-Z. אני רוצה לחשב את יחס החילוף שרשום כאן עכשיו. זה האופרטור עכשיו של האנרגיה. לאופרטור הזה קוראים גם כן, מי שלמד מכניקה קוונטית, מכניקה אנליטית, לאופרטור הזה קוראים בשם ההמילטוניאן, לסכום של P בריבוע חלקי שניהם פלוס האנרגיה הפוטנציאלית, במכניקה אנליטית זה נקרא בשם ההמילטוניאן, ואנחנו רוצים לחשב את יחס החילוף בין אתנה לבין ההמילטוניאן או לבין האופרטור של האנרגיה. ובכן, במקרה שהפוטנציאל אינו תלוי בזמן. ובכן, אנחנו יודעים את הדבר הבא, שזה וזה מתחלפים. אם הייתי עכשיו כותב מה המשמעות של זה, זה זה כפול זה, פחות האיבר הזה כפול זה. אבל אני לא אעתיק, אולי פעם אחת אני אעשה את זה. יש לי P כפול P בריבוע 2M פלוס V, אני לא אכתוב את הקואורדינטות, האופרטורים, ואני רוצה לראות פחות האופרטור P בריבוע חלקי 2M פלוס V כפול האופרטור P. מה פירוש לחשב את יחס החילוף הזה? זה למעשה יחס החילוף שרשום כאן, אבל מה שאני רוצה לראות, אם זה פועל על פונקציות, האם זה נותן אותה תוצאה? נניח שיש לי כאן פונקציה פסאי, ואני שואל האם זה שווה. אם זה שווה,
אם יחס החילוף, כלומר, אם הפעולה הזאת כפול פסאי, סליחה, שווה לאפס, פירושו של דבר שהאופרטורים חילופיים. אופרטור שווה לאפס, מה פירושו של דבר? שהאופרציה כפול פונקציה היא כמו כפל של הפונקציה באפס. אופרציה שהיא כפל באפס, היא כופלת פונקציה, היא נותנת אפס. לכן השאלה האם האופרטורים הם חילופיים, היא השאלה האם זה שווה לאפס. ומה שאני רוצה להוכיח זה, אני אוכיח שונה מאפס אם הפוטנציאל הוא לא טריוויאלי, אם הוא לא קונסטנטה. אם הפוטנציאל אינו קונסטנטה, אם החלקיק אינו חופשי במונחים של פיזיקה קלאסית, אם הוא נע בפוטנציאל שמשתנה, מה פירושו של דבר? פועל עליו כוח, כגרדיאנט של פוטנציאל זה כוח, חלקיק שנע בפוטנציאל משתנה פועל עליו כוח, והוא אינו חלקיק חופשי. ולכן עבור חלקיק חופשי, המערכת הזאת, עבור חלקיק חופשי, קונסטנטה כאן, או אפס, הדבר הזה שווה לאפס. אם V אינו קונסטנטה, הגודל הזה אני אוכיח לכם שונה מאפס. מדוע? משום שניקח ראשית כל את המכפלה הזאת, והמכפלה הזאת הן תחסלנה אחת השנייה, אבל P כפול V יוותר לנו P, האופרטור P כפול V, מינוס V כפול P, מהאיבר הזה, וזה כפול פונקציה פסאי, והשאלה למה זה שווה. אז את זה אנחנו יכולים לחשב בצורה מפורשת. מה כתוב לנו כאן? כתוב לנו מינוס IH בר, גרדיאנט, של כפול V של X, Y ו-Z, כפול פסאי של X, Y ו-Z. זה כפלתי את האיבר הראשון, את המחובר הראשון. וזה שווה לפלוס, מינוס יהפוך לפלוס, יהיה לנו כאן V כפול גרדיאנט, במקרה הזה גרדיאנט, של V, X, Y, Z כפול פסאי X, Y ו-Z. אבל מה הפירושו של דבר? הגרדיאנט כאן פועל על כל הפונקציה הזאת, והגרדיאנט כאן, סליחה, אני טעיתי כאן. יש לי כאן V כפול P, זה רק פועל, אני מצטער, תמחקו. זה V כפול P, זה הגרדיאנט פועל, כאן יש לי רק מינוס I, A, מינוס I, H בר, גרדיאנט, פועל על הפונקציה שרשומה כאן. ובכן, בבקשה? מינוס I, וכאן כבר השתמשתי במינוס, כן. תודה. ובכן, היחס החילוף הזה רשום כאן. עכשיו שימו לב מה יש לי כאן. יש לי כאן גרדיאנט שעומד עבור לפני מכפלה. גזירות של מכפלה זה הנגזרת של הראשון כפול השני, ועוד הנגזרת של השני כפול הראשון מצד שמאל. ולכן האיבר שרשום כאן יתחסל רק האיבר שהגרדיאנט עומד כאן, הגזירה השנייה, תחסל את האיבר שרשום כאן, ומה שנקבל, אם תבצעו את זה, אם הגרדיאנט פועל על כל הפונקציה הזאת, יוותר לכם מהביטוי שרשום כאן, שווה למינוס IH כפול גרדיאנט של V. הביטוי שיוותר לנו יהיה גרדיאנט של V בסוגריים כפול פסאי. כלומר, יחס החילוף שרשום כאן, היחס החילוף הזה שווה למעשה עבור למינוס IH בר כפול הגרדיאנט של V כפול פסאי. כלומר, יכולתי עכשיו למחוק את פסאי ולומר שיחס החילוף עבור כל פונקציה פסאי, כי לא השתמשתי מהי פסאי, עבור כל פונקציה פסאי, יחס החילוף שרשום כאן שווה ל אופרטור שכתוב בצד ימין. כלומר, זה יחס החילוף, הוכחתי שהוא שווה למינוס IH גרדיאנט V. אבל מה זה מינוס גרדיאנט V? זה הכוח. אם הכוח שונה מאפס, זה לא מתאפס. כלומר, עבור חלקיק חופשי, יחס החילוף שונה מאפס, ולכן עבור חלקיק חופשי, עבור חלקיק שנע חלקיק שאינו חופשי, חלקיק שנע באזור שיש בו כוח, שונה מאפס,
באזור כזה, או בכלל במרחב, עם הכוח, אם יש במרחב אזורים שהכוח שונה מאפס, עבור חלקיק כזה, לא ניתן למצוא בעת ובעונה אחת פונקציות עצמיות, גם של האנרגיה וגם של התנה. אפשר למצוא פונקציות עצמיות של האנרגיה, ואפשר למצוא פונקציות עצמיות של התנה, אבל אינן אותן פונקציות עצמיות. רק במקרה שהאופרטורים חילופיים, ולא הוכחתי לכם, הוכחתי לכם שיחס החילוף הזה אינו מתאפס עם הכוח שונה מאפס. אם F שווה למינוס גרדיאנט בפיזיקה קלאסית, אם הכוח הזה שונה, אם הכוח הזה שונה מאפס, אם הגרדיאנט שונה מאפס, במקרה הזה יחס החילוף שונה מאפס, הוא שווה לביטוי שרשום כאן, זה שונה מאפס, במקרה הזה לא ניתן למצוא פונקציות עצמיות בעת ובעונה אחת, גם של האנרגיה וגם של התנה. רק אילו שני האופרטורים, במקרה הזה אנרגיה ותנה, היו חילופיים, זה נכון במקרה של חלקיק חופשי, רק אז ניתן למצוא פונקציות עצמיות, כפי שראינו בשעה הקודמת, של האנרגיה והתנה. את המשפט אנחנו נוכיח לי בצורה פשוטה בשעה הבאה, אני לא רוצה יותר מדי מתמטיקה, מבלי שאנחנו מגיעים לתוצאות פיזיקליות מיידיות. אז נדלג על המשפט, נחזור אליו בהשלמות, טיפונת השלמות מתמטיות בשעה הבאה ביום רביעי. אני רוצה עכשיו לחזור לאופרטור, מחדש לאופרטור האנרגיה, ואני אעשה את אופרטור האנרגיה, אני אטפל בו כאן בלוח המרכזי. ובכן, אני מזכיר לכם עוד פעם, האופרטור הראשון שראינו היה האופרטור שרשום כאן, CP, האופרטור שווה למינוס IH בר C דלטה, אבל עכשיו אני מאתר כאן, שלמעשה, שימו לב, ה-C כפול P כפול I, אם הייתי כותב כאן C כפול P כפול I, הוא למעשה אותו דבר כמו E. ולכן, מאידך אתם יכולים לראות עכשיו, שגרדיאנט לפי X, הוא אותו דבר כמו גרדיאנט לפי מינוס ICT. אם אני רוצה, למשל, יכולתי להקפיץ את ה-I לכאן, לחלק את כל העברים ב-I, אז היה לי X כאן, וכאן היה לי מינוס ICT. ואז אתם רואים ש-X הוא אקוויבלנטי למינוס ICT. E לעומת זה, E הוא אקוויבלנטי ל-ICPX. ואם נשתמש בשני הדברים האלה, פשוט נכתוב עכשיו את הדבר הבא, במקום CP, אני רוצה לכתוב משהו שהוא אקוויבלנטי לאנרגיה, אז יש לי האנרגיה, אם אני אכתוב כאן ICP, אם אני אכפול את זה ב-I, ICP, אז המרכיבים יהיו כמו האנרגיה, ואז יהיה לי כאן, כפלתי ב-I, ואז בצד שמאל יהיה לי I כפול מינוס I, המינוס I ייעלם, כלומר IC כפול P זה H בר כפול C, ואז אני אכתוב עכשיו את הדבר הבא, E, שהוא מרכיב של אותו וקטור, של הוקטור שרשום כאן, ה-E שלנו, הופך עכשיו להיות, הייתי מנחש, הופך להיות H בר C, גרדיאנט, לפי הקואורדינטה שהולכת עם E. גרדיאנט לפי CT. אבל כאן היה לי גרדיאנט לפי X. אם אני רוצה משהו שהוא אקוויבלנטי ל-X, משהו שאקוויבלנטי ל-X זה מינוס ICT. כי אם אני אכפול במינוס I זה ייעלם, גרדיאנט לפי X הוא כמו גרדיאנט לפי מינוס ICT. אז יהיה לי כאן D לפי DICT. אוקיי? זה הביטוי שאני אקבל ואז אתם יכולים לראות שה-C הולך עם ה-C. את 1 חלקי I אני יכול לכתוב לפלוס I כאן למעלה. ואז אני אקבל שה-E שלנו הופך להיות ל-IH בר D לפי DT. כלומר, התוצאה הסופית שאנחנו מקבלים מכל התרגיל הזה הוא שהאופרציה של האנרגיה היא כל, אני אסכם עכשיו את התוצאה, אתם יכולים להסתכל על זה בתור ניחוש, למעשה היא כתובה כאן. אני מקבל מיחסות פרטית שהאופרטור שמתאים לאנרגיה הוא גם IH D לפי DT. אז שימו לב עכשיו מה קרה לי. מצד אחד, האופרטור של האנרגיה נתון על ידי הביטוי הזה. אבל מצד השני, האופרטור של האנרגיה, למשל עבור חלקיק חופשי, הוא שווה גם כן
לפי בריבוע, כלומר ראינו מקודם, למינוס h בריבוע, דלתא בריבוע חלקי שני m, פלוס v, x, y וz. אז מה הולך כאן? מה אני בוחר? יש לי עכשיו בעיה בתורת הקוונטים. האם אני בוחר את האופרטור הזה בתור האופרטור של האנרגיה, או האם אני בוחר את האופרטור שרשום כאן, את האופרטור הזה בתור אופרטור האנרגיה. ואתם כבר למדתם בפיזיקה 3ח, שמשוואת שרדינגר וכו' וכו', אתם יודעים שמשוואת שרדינגר זה נכון. אבל, בסך הכל, מה שאומרת תורת הקוונטים, תורת הקוונטים איפה אומרת את הדבר הבא. אפשר את מה שרשום כאן לפרש את הדבר הבא. מה זה שהאופרטור A שווה לאופרטור B? מה פירושו של דבר שזה שווה לזה? אם אני רוצה תורה קונסיסטנטית, אני צריך לדרוש שהאופרציה הזאת שווה לאופרציה הזאת. אחרת יהיה לי בעיות עם יחסות פרטית וכולי, עם פיזיקה. על מנת שלא יהיה לי בעיות בפיזיקה, אני צריך לדרוש שהאופרציה הזאת על הפונקציות שלי תהיה שווה לאופרציה הזאת. אחרת אני אתקע בבעיות. ובכן, מה פירושו של דבר שאופרציה אחת ששונה לחלוטין, נראית שונה לחלוטין עם האופרציה השנייה, זה על האופרציה השנייה. אופרציה A שווה לאופרציה B, מה פירושו של דבר? A שווה ל-B, פירושו של דבר לא של-A ול-B יש אותה צורה מתמטית, אלא שתוצאת האופרציה של A היא זהה לאופרציה של B. מה זה אומר? אופרטור A שווה ל-B, פירושו של דבר עבור כל פונקציה, A כפול פסאי, אנחנו נראה כל פונקציה במרחב הילברט, במרחב שבו אנחנו מעוניינים, במרחב הפונקציות שבו אנחנו מעוניינים, מה זה מרחב הילברט? נלמד בשעה הבאה, ביום רביעי, אבל במרחב הפונקציות שלנו אנחנו רוצים ש-A כפול פסאי יהיה שווה ל-B כפול פסאי. זה פירושו של דבר עבור כל פסאי ממרחב הפונקציות שלנו של פסאי. אם יש לי מרחב של פונקציות, אופרציה A שווה לאופרציה B, זה לא שהצורה המתמטית, הכתיבה המתמטית של האופרטור היא אותה כתיבה, שהצורה הפונקציונלית של האופרטור היא אותה צורה, זה בסך הכל הטענה שאופרציה עם A על פסאי זהה לחלוטין לאופרציה של B על פסאי, על כל פסאי מתוך מרחב הפונקציות פסאי. ובכן, מה זה אומר אם אני אציב עכשיו את שתי הביטויים שקיבלתי עבור האנרגיה? קיבלתי E, אני רוצה עכשיו את משוואת הערכים העצמיים של האנרגיה, E כפול פסאי שווה ל-EN, למספרים EN כפול פסאי, אבל אני עכשיו רוצה קודם לכתוב את זה, E כפול פסאי שווה מצד אחד ל-I H בר D פסאי לפי DT, אבל זה צריך להיות שווה גם כן, E כפול פסאי יש לו ביטוי אחר, יש לו את הביטוי שרשום כאן, אני אכתוב את זה עכשיו כאן, זה גם שווה למינוס H בר בריבוע, כאן זה. מינוס h בר בריבוע, דלתא בריבוע, חלקי שני m, פלוס v, x, y, z, ובמקרה הזה אני לא אגביל את עצמי יותר לפוטנציאל שתלוי אך ורק, כלומר, זה נכון גם כן לפוטנציאל בכל רגע ורגע שתלוי גם ב-t, ואז כל זה כפול בפסאי, והפסאי שלי עכשיו הופכת להיות פונקציה, הפסאי עכשיו פונקציה של x, y, z ו-t, פסאי. ובכן, הדרישה שהאופרציה הזאת זהה לאופרציה הזאת, מובילה למשוואה הדיפרנציאלית הזאת. מי מזהה מה זאת המשוואה הזאת? זאת משוואת שרדינגר שתלויה בזמן. המשוואה הכללית, משוואת שרדינגר שתלויה בזמן, נתונה על ידי הנוסחה שרשומה כאן. אנחנו תכף נראה, אנחנו עכשיו נכתוב את הפוסטולט השני של תורת הקוונטים, ואנחנו נראה את הדבר המעניין הבא, שברגע שהפוטנציאל אינו תלוי בזמן, המשוואה הזאת הופכת למשוואת שרדינגר שאינה תלויה בזמן. משוואת שרדינגר הכללית ביותר, עבור פוטנציאלים שתלויים בזמן, היא המשוואה הזאת. המשוואה הזאת אנחנו נראה, המשוואה הזאת, תהפוך למשוואת שרדינגר שראינו אותה בשעה הקודמת, שאינה תלויה בזמן, אבל הוא רק עבור פוטנציאלים שאינם תלויים בזמן. אבל לפני שנראה את זה, אני רוצה עכשיו לכתוב את האקסיומה השנייה בתורת הקוונטים. אני אמחוק גם את הלוח הזה, המסריטים שלנו לא אוהבים את הלוח בצד ימין,
אני אמחוק אותו ולא אשתמש בו יותר. זו הייתה רק השלמה קטנה, לא נחוצה לקורס הזה, הייתם אמורים לדעת אותה מפיזיקה קודמת, אז אני אמחוק אותה. ועכשיו, מיד, ואני רוצה עכשיו לנקות את קצת את הלוח הזה גם כן, ולעבור עכשיו לאקסיומה מספר 2. ולפני שאכתוב אותה אני רואה יד בקהל, אני צריך לומר את הדברים האלה בכדי שיופיעו שבהקלטה יהיה מובן למה אני פתאום נעלם דום ודבר בכל רם, אני אחזור על זה. אתה אומר לך, אם אחר כך כן. אם הגיל לדיטים, תוכל לחזור איך מצאנו אותו? לא, אני לא מוכן עוד פעם, אנחנו השתמשנו ביחסות פרטית, תעשה את זה בתור תרגיל בית, זה פשוט עניין של אנלוגיה, תלך ליחסות פרטית ותראה שביחסות פרטית d לפי dx, האנלוג, אם אתה רוצה, הולך לאנרגיה, ואתה לוקח את העובדה שהאנרגיה והאתנה הם מרכיבים של 4 וקטור, והמקום והזמן הם מרכיבים של 4 וקטור, אז אם מה שהיה כתוב על הלוח בצד ימין זה תרגיל טריוויאלי, אתה צריך לדעת לנסות לעשות אותו בעצמך ולשחזר שהניחוש הוא ש-i, שהאופרטור של האנרגיה הוא ih bar d לפי dt. דרך אגב, מכיוון שזה מוקלט, אני לא אחזור על עצמי. אני מספיק חוזר על עצמי, אבל אין בקורס הזה אפשרות לחזור על עצמי, מכיוון שהשיעורים מיועדים ל-45-50 דקות של הרצאה, ואז הם לא ייכנסו למכסה של השיעורים. לכן, מה שאני מבקש הוא, תנסו לקלוט, אני מדבר די לאט, אני חוזר על עצמי די הרבה בהרצאה עצמה. תעשו קצת מאמץ ותנסו לחזור בבית ולהשלים את זה, גם בעזרת אולי מה שמוקלט, גם בעזרת ספר הלימוד וגם בינתיים, באתר שהוא הוקם על ידי ארי לאור בסמסטר הקודם, וההרצאות שם די דומות, ההרצאות שלי קצת יותר רחבות, אבל ההרצאות של ארי מבוססות על הרצאות שנתתי שנה קודם או שנתיים קודם, ואנחנו ראש בראש עם הטעם האישי שלו, זה מאוד דומה, ההרצאות של ארי לאור מאוד דומות ומבוססות בעיקר על הספר של ליבוב. ובכן, נחזור עכשיו לאקסיומה מספר 2, האקסיומה מספר 2 אומרת, בתורת הקוונטית אומרת את הדבר הבא, כל מערכת פיזיקלית אנחנו נעסוק בהתחלה במערכות פשוטות, עבורנו מערכת פיזיקלית תהיה חלקיק בשלב ראשון. כל מערכת פיזיקלית מתוארת על ידי פונקציית מצב, לפעמים קוראים לפונקציית המצב הזאת פונקציית גל, מכיוון שהפונקציה הזאת תקיים משוואה מתמטית, מטיפוס משוואת גלים. כל מערכת פיזיקלית מתוארת על ידי פונקציית המצב של המרחב זמן מקום. המרחב שלנו הוא זמן מקום. ובכן, פסאי, X, Y, Z ו-T. וכאן מתואר לה את פונקציית מצב, כאן יכולתי לכתוב קומפלקסית. אני אוסיף את המילה קומפלקסית. קומפלקסית. פונקציית הגל שלנו, אנחנו נראה, תוכל להיות מספרים מרוכבים. לא נגביל אותה למספרים ממשיים. פונקציית המצב שלנו, פונקציית מצב קומפלקטית של המרחב זמן מקום, המקיימת את משוואת שרדינגר התלויה בזמן. כלומר, לכל מערכת פיזיקלית, אנחנו עכשיו נתאר אותה במודל שנקרא תורת הקוונטים, בתיאור המתמטי של המציאות שנקרא בשם תורת הקוונטים, בניסוח של משוואות דיפרנציאליות, אנחנו לכל מערכת פיזיקלית נקשור פונקציית מצב שמקיימת את משוואת שרדינגר. עכשיו, מה המשמעות של פונקציית המצב הזאת? המשמעות של פונקציית המצב הזאת, אני עדיין אשאיר את המשוואה שרשומה כאן, זאת משוואת שרדינגר. ואני אמשיך למעלה, זאת משוואת שרדינגר שתלויה בזמן, מה שרשום כאן. עכשיו,
הכוונה פסאי מקיימת את המשוואה שרשומה כאן, אנחנו לא צריכים את הביטוי הזה, זאת משוואת שרדינגר שאינה, שתלויה בזמן, ועכשיו התוספת היא, ואני אוסיף באדום, כל האינפורמציה, חלק מהאקסיומה, כל המידע הפיזיקלי, כלומר המדיד, פיזיקה עוסקת בגדלים מדידים, בקשרים בין גדלים מדידים, כל המידע הפיזיקלי, המדיד של או על המערכת, על המערכת, מצוי בפסאי XT, X, Y, Z ו-T, בפונקציית המצב, פסאי X, Y, Z ו-T, וכל מה שאנחנו נצטרך לדעת זה איך חושפים את המידע הזאת. כלומר, יש לנו עכשיו ניסוח של תורת הקוונטים, של הצעדים הראשונים. גדלים מדידים מיוצגים על ידי אופרטורים. תוצאות המדידה הם הערכים העצמיים, זה תוצאות המדידה האפשריות. אנחנו מעוניינים לדעת מתוך התוצאות האפשריות מה באמת התקבל בניסיון. ואז האקסיומה מספר 2 באה ואומרת, זה יהיה קשור באיזשהו פונקציה חדשה נוספת, על מנת לדעת מה באמת מתממש במערכת, אנחנו נקשור למערכת משהו שיתאר את המצב של המערכת. המצב של המערכת יתואר על ידי פונקציית גל, מכיוון שהמשוואה הזאת, הפתרונות שלה, אנחנו נראה, הם פתרונות אינטואיטיביים כמו גלים, לכן לפונקציה הזאת לפעמים, לפונקציית המצב, קוראים בשם פונקציית הגל, ולפעמים למכניקה הזאת קוראים מכניקת הקוונטים, מכניקת הגלים, משום שהיא מובילה גם לקוונטיזציה של כל מיני גדלים, וגם לפתרונות שהם פתרונות גליים מתמטיים, אבל כל המידע הפיזיקלי המדיד על המערכת מצוי בפסאי X, Y ו-Z. למשל, דבר ראשון, שהוא חלק מהאקסיומה, הסיכוי למצוא את החלקיק ברגע T באלמנט הנפח dv שווה dx, dy, dz סביב X, Y ו-Z, אני חייב לעבור ללוח הבא, חשבתי שיספיק לי כאן. הסיכוי למצוא את החלקיק ברגע T באלמנט הנפח, DX, DY, DZ, סביב הנקודה X, Y ו-Z, נתון, וכאן אנחנו עוברים ללוח הבא באדום, נתון, על ידי פסאי, x, y, z בריבוע, z, t, ערך מוחלט בריבוע, z, d, p, זה הסיכוי באלמנט הנפח, dx, dy, dz. למעשה, לזה צריך לקרוא בשם צפיפות הסיכויים, צפיפות ההסתברות. אני קראתי לזה הסיכוי, זה לא בדיוק הסיכוי, משום שהוא תלוי כאן בבחירה השרירותית, dx, dy, dz. מה שאני מקבל הוא ש-DP, זה אפשר לכתוב DV. DP, DV, הסיכוי, DP, DV הוא למעשה שווה לפסאי, X, Y, Z, T בריבוע. זה צפיפות, התפלגות הסיכויים. אם הסיכוי הוא רציף, האינטגרל שלו, כמובן, dpdv כפול dv, זה הסיכוי למצוא את החלקיק באלמנט הנפח, dpdv כפול dv זה כמו dp, כלומר מה שרשום כאן זה גם dp, ואם אני רוצה לדעת את סכום הסיכויים על פני כל המרחב, דרך אגב זה p גדול כאן, זה probability, המילה כאן p זה לא אתנה, לא לבלבל עם אתנה, p עומד כאן עבור probability. עבור הסיכוי. ו-DP גדול הוא שווה ל-DP גדול DV כפול DV, והאינטגרל על פני כל המרחב, סכום הסיכויים,
תגידו אתם למה שווה? שווה לאחד. אם קיים החלקיק, אנחנו מקבלים ישר מהאקסיומה שאת התנאי שרשום כאן. אבל התנאי שרשום כאן אומר את הדבר הבא, שהאינטגרל של פסאי, ערך מוחלט בריבוע על פני כל המרחב, כלומר dx, dy, dz, על פני כל המרחב, צריך להיות שווה לאחד. כלומר, יש לנו משוואה לינארית, משוואת שרדינגר היא משוואה לינארית. כבר בשעה הקודמת, הדגשתי שבמשוואה לינארית כל קונסטנטה כפול הפונקציה הוא גם פתרון. אבל אנחנו עכשיו יודעים איזה קונסטנטה, איזה קבוע נצטרך להכניס לפונקציית הגל, נצטרך לנרמל את פונקציית הגל בצורה כזאת שהאינטגרל יהיה שווה לאחד, ואז לא נוכל לקחת סתם פונקציה כפול קבוע, הקבוע כפול הפונקציה יצטרך לקיים את התנאי שהריבוע של הקבוע כפול הפונקציה בריבוע, האינטגרל יהיה שווה לאחד. הפונקציה שאנחנו בוחרים, שמוגדרת עד כדי קבוע שרירותי, אנחנו נראה שהפירוש הפיזיקלי שלה מכתיב נרמול ספציפי. יתרה מזאת, אתם רואים מיד שלא כל פונקציה מתמטית באה בחשבון בתור פונקציית מצב של מערכת פיזיקלית. מדוע? משום שהפונקציה חייבת להיות square integrable. האינטגרל של הפונקציה צריך להיות שווה לאחד, או אם הוא לא שווה לאחד, הוא צריך להיות סופי, ואז פשוט נורא, מפונקציה שריבוע האינטגרל שלה שווה לקונסטנטה, אפשר לחלק את הפונקציה באחד חלקי שורש הקונסטנטה, ואז מקבלים פונקציה שהאינטגרל שלה שווה לאחד. לפונקציות, דרך אגב, לאוסף הפונקציות, שהאינטגרל שלהם, שהערך המוחלט בריבוע, האינטגרל על כל המרחב שווה לאחד, קוראים לפונקציה האלה בשם square integrable, ולמרחב של הפונקציות האלה קוראים משום מה, אנחנו נלמד מרחב הילברט שנקרא L בריבוע. המרחב הזה של הפונקציות מיד, המרחב של הפונקציות שהם square integrable, הוא המרחב L בריבוע. אני מיד אראה לכם שתי דוגמאות של פונקציה אחת שהיא אינטגרבילית, ואחת שהיא לא אינטגרבילית, ופונקציה אחת יכולה להיות, ונתקל בהמשך, פונקציית מצב של מערכת פיזיקלית, והפונקציה הלא אינטגרבילית אינה יכולה להיות פונקציית מצב של חלקיק פיזיקלי בהתאם לאקסיומה מספר 2. ובכן, האקסיומה מספר 2 היא האקסיומה שאומרת שהמשוואה הזאת, האופרטור הזה של האנרגיה שווה לאופרטור הזה של האנרגיה, זה הופך להיות למשוואה דיפרנציאלית שנקראת בשם משוואת שרדינגר שתלויה בזמן. האינטרפרטציה של משוואת שרדינגר שתלויה בזמן הוא שהפונקציה הזאת היא פונקציית המצב, שהערך המוחלט בריבוע שלה שווה כפול אלמנט הנפח, זה הסיכוי למצוא את החלקיק ברגע T באותו אלמנט נפח. בבקשה, אתה היית ראשון. למה הסיכוי זה הפונקציית גל בריבוע? למה? למה החוק השני של ניוטון? הלוואי שהייתי יודע. הלוואי שהייתי יודע. בניסוח הזה, זה מה שצריך לעשות. זה עניין של קונסיסטנטיות, של trial and error. זה אקסיומה, כמובן. למה אקסיומות? לא יודע. לא יודע, ואני תמיד מדגיש את זה. ייתכן שאנחנו כמו כלבים שמסתכלים על משחק שחמט, ואומנם כלב מסוגל לאמן אותו, אתה יכול לזרוק כדור ולהביא אותו, הוא יכול לאכול בשעות קבועות ולא לעשות את הצרכים שלו בבית וכו' וכו', אבל מעבר לזה קשה מאוד לאלף אותו, ואולי המוח האנושי שלנו עדיין לא תופס את זה, אולי אנחנו צריכים, האבולוציה שלנו צריכה להתקדם על מנת שנבין יותר את היקום שאנחנו בו מצויים. זה אקסיומה במילים אחרות. זה אקסיומה שעובדת. לא מבזבזים את זמנכם, זה הפרינציפ, תזכרו תמיד. כן, בבקשה. בזמן, זה לא משנה. כי אתה יכול לעשות את זה באינטגרציה גם על dt. אז תקבל את, מכיוון שבכל רגע ורגע, כלומר, הבחירה של T, דרך אגב, היא בחירה שרירותית, הניסוח הזה הוא בחירה שרירותית, משום שאותנו הפיזיקאים בדרך כלל, וגם אתכם וגם את החיים, בדרך כלל אנחנו מתייחסים משום מה בצורה שונה לזמן מאשר למקום. למשל, ה-X יכול להיות עבורנו חיובי ושלילי. לצערי, T עבורי לפחות, הוא רק בכיוון אחד. אני הולך להתקרב לסוף שלו, אתם בתחילת הדרך.
הייתי מאוד שמח אם אפשר היה להפוך את ה... להיוולד זקן ולהפוך לצעיר. מאוד מאוד הייתי שמח על הדברים האלה. זה חוסך המון טעויות, זה כבר יודעים מה הדברים שהיית באמת רוצה לעשות. בצורה הפוכה, זה לא הצורה האופטימלית לצערי, אבל ככה זה. גם כאן, הבחירה הזאת היא בחירה שרירותית. אנחנו מנסים לתאר את המציאות בצורה שהיא נוחה לצרכים שלנו, ולכן הפרדנו את הנושא של התנהגות. אתה תראה שבניסוחים אחרים של תורת הקוונטים, לא יהיה לנו אפליה בין המקום והזמן. המקום והזמן לא... גם כאן למשל, אנחנו כבר נראה בשיעור הבא, אנחנו בחרנו לתאר את פונקציית הגל במרחב של X, Y ו-Z ו-T. אפשר לתאר את פונקציית הגל במרחב של אנרגיה ותנה, ואז לשאול מהו ה-X ומהו ה-T. כלומר, באיזה מרחב ומהי השפה, זה עניין של בחירה שירותית. זה נוח לנו פסיכולוגית, כי זה מתאים לפסיכולוגיה של המין האנושי, שמייחסת חשיבות להתפתחות בזמן ורוצה תצלום בכל רגע ורגע. טוב, אנחנו עכשיו נלך לשתי דוגמאות של פונקציה אחת שהיא לא אינטגרבילית. מכיוון שזה לא כל כך חשוב, אז אולי אני אעשה את הדבר הבא. אני אמחוק כבר את מה שרשום כאן על הלוח, ואני רוצה עכשיו על הלוח הזה להשתמש בו, להראות לכם שתי דוגמאות. למשל, פונקציה שהיא לא אינטגרבילית היא הפונקציה הבאה. למשל, קוסינוס, למשל KX, היא לא פונקציה אינטגרבילית. הערך המוחלט של קוסינוס בריבוע KX על פני כל המרחב ממינוס אינסוף לפלוס אינסוף, הגודל הזה שווה לאינסוף. לכן לכאורה קוסינוס לא בא בחשבון בתור פונקציה שמעניינת אותנו בתורת הקוונטים. זה לא בדיוק נכון, אתם תראו. אתם תראו שבתורת הקוונטים אנחנו מכניסים ביד שהמרחב הוא אינסופי. זה לא כל כך מדויק. וההכנסה של מרחב אינסופי בתורת הקוונטים יוצרת לנו בעיות מתמטיות. אנחנו משתמשים בשפה מתמטית ומניחים שהעולם הוא אינסופי ומנסים לתאר אותו. ואנחנו פה ושם נתקלים בבעיות, וכל שתתקדמו בלימודים אתם תראו שבתורת הסודות הקוונטים יש בעיות של מספרים אינסופיים, כמו כאן מופיע מספר אינסופי. לפעמים יודעים לטפל במספרים האינסופיים. מדוע? לפעמים מנסחים את הפיזיקה בצורה כזאת שרק יחסים בין גדלים משחקים תפקיד, ואז המספרים היחסים הופכים להיות מספרים סופיים. אבל אנחנו נראה מה עושים עם הדבר הזה. לעומת זה, אתן לכם דוגמה למשל של פונקציה שהיא כן אינטגרבילית, למשל הפונקציה הבאה, e למשל i, e בחזקת t למשל, כפול למשל, פונקציה של המקום זמן, פסאי, אם יש לה את הצורה למשל, e בחזקת מינוס kr חלקי r, למשל הפונקציה הזאת בכל רגע ורגע היא פונקציה square integrable. מדוע? פסאי ערך מוחלט בריבוע של הפונקציה הזאת, למה הוא שווה? ערך מוחלט של מכפלה זה מכפלת הערכים המוחלטים, ולכן ערך מוחלט בריבוע של הביטוי הזה, למה זה שווה? 1, e בחזקת i, כאשר e הוא מספר חיובי, הוא מספר ממשי, זה שווה ל-1, ואז מקבלים שפסאי בריבוע זה e מינוס 2kr חלקי r. עכשיו לראות שהפונקציה הזאת כאשר r הוא x בריבוע פלוס y בריבוע פלוס z בריבוע, זה r, זה המרחק מהראשית. הפונקציה הזאת היא, בואו נראה שהיא באמת אינטגרבילית על פני כל המרחב. אז מה נעשה? נכפול אותה באלמנט הנהפך dv, ואני רוצה לעשות אינטגרל של dv על פני כל המרחב. אבל אני לא רוצה לעבוד בקואורדינטות קרטזיות, זה טירוף לעשות את זה בקואורדינטות קרטזיות, הרבה יותר נוח לעבור לקואורדינטות כדוריות. dv בקואורדינטות כדוריות, אני אזכיר לכם, שווה ל-r בריבוע, dr, סינוס תטא, dתטא, dפאי. כאשר תטא משתנה בין, כלומר, את הביטוי שרשום כאן, את הביטוי שרשום כאן, אני לא עתיק אותו פעם נוספת על הלוח, מכיוון שאין לי מקום, אני אחליף את dv באלמנט הנפח בקואורדינטות כדוריות,
בקורדינטות כדוריות, אני אצייר לכם, המקום של חלקיק, אם זה מערכת הצירים, אז אם יש לי רדיוס וקטור לנקודה מסוימת, אם יש לי רדיוס וקטור, אז זאת הזווית, נקרא לזווית הזאת תטא, ולזווית ההיטל במישור נקרא בשם בין ציר ה-X למשל, אם זה ציר ה-X וזה ציר ה-Y, נקרא לזווית הזאת בשם פאי, ואז אנחנו מקבלים שהאלמנט הנפח במקרה הזה הוא DR סינוס תטא די תטא די פאי, אני אחליף את זה כאן, ואז אני אכתוב כאן 4 ריבוע, סליחה, 4 ריבוע יש כאן, העליתי בריבוע, יש כאן 4 ריבוע, שכחתי, ובכן, 4 ריבוע DR סינוס תטא די תטא די פאי. אני רוצה לבצע אינטגרל על פני כל המרחב, כאשר על R זה 0 עד אינסוף, על תטא זה בין 0 לפאי, ועל פאי זה 0 לשני פאי. פאי הולך מסביב, שני פאי, תטא הולך מכאן למטה, רק עד פאי. לכן זה האינטגרל בקורדינטות כדוריות. אם אני אכתוב את זה עכשיו בצד ימין, את האינטגרל הזה, אם אני אכתוב כאן עכשיו, במקום אני אכתוב 4 ריבוע, DR סינוס תטא די תטא די פאי, ואז האינטגרל עכשיו יהיה אינטגרל תלת ממדי, כאשר ה-4 ריבוע הולך עם ה-4 ריבוע שרשום כאן, האינטגרל של די פאי וסינוס תטא, כאן אין תלות בתטא ובפאי, האינטגרל של סינוס תטא די תטא די פאי, האינטגרל של די פאי נותן שני פאי, האינטגרל על סינוס תטא די תטא נותן עוד פקטור 2 בין 0 לפאי, זה אינטגרלים מיידיים, ולכן האינטגרל הזה נותן לי 4 פאי. כלומר, התוצאה כאן של האינטגרציה הזאת, לאחר שהצבתי, האינטגרל הזה הוא שווה עכשיו לביטוי הבא, האינטגרל כאן שווה עכשיו לביטוי הבא, לאינטגרל של e בחזקת מינוס 2kr, האינטגרל בין 0 לאינסוף הוא 1 חלקי 2k, משום ש-e בחזקת מינוס 2kr, ב-0 זה 1, כאשר r שווה ל-0, באינסוף זה 0. לכן התוצאה של האינטגרל הזה זה 4 פאי חלקי 2k, ואם אני רוצה עכשיו שהפונקציה הזאת תהיה פונקציית הסתברותית, אם אני אכפול אותה, אם את הפונקציה שרשומה כאן, את פסאי שמצויה, תסלחו לי, אם את פסאי שמצויה כאן, כאן היה r, כאן 4 ריבוע, הייתי צריך, אם את הפונקציה הזאת, אני עכשיו אכפול אותה בשורש של 2k חלקי 4 פאי, או ב-k חלקי, אם אני אכפל את הפונקציה הזאת, את הפונקציה שרשומה כאן, אם את הפונקציה שמצויה כאן, אני אכפול אותה ב-2k חלקי השורש של 4 פאי, אז האינטגרל שכאן יהיה שווה, אם זה קבוע, האינטגרל שיהיה רשום כאן, כפול הקבוע הזה, יהיה שווה ל-1. ובכן, אני יכול למשל את הפונקציה הזאת להפוך לפונקציה square integrable במרחב. פונקציה כזאת אנחנו נראה תשחק תפקיד באטום המימן. היא תהיה פונקציה square integrable, פונקציה עגונה לתאר את רמת היסוד באטום המימן. אנחנו נעסוק רק בפונקציות שהן אינטגרביליות, והדבר הנוסף, לא, לצערי, אין לי זמן לעשות את זה. אנחנו נעבור לאקסיומה האחרונה, לא האחרונה בתורת הקוונטים, אבל האחרונה לפני שנתחיל לעבוד על כמה מערכות פיזיקליות, לראות איך כל הדברים האלה, למה הם מובילים במערכות פיזיקליות. אקסיומה מספר 3, נתחיל איתה בשיעור הבא. לאחר מכן נשלים כמה בעיות מתמטיות, או השלמות מתמטיות לצורכי הקורס הזה. ולאחר מכן אנחנו נעבור להתחיל לעסוק במערכות פיזיקליות ובמשך הקורס נשלים עוד אקסיומות נוספות בתורת הקוונטים שתשלמנה את האקסיומות האלה.